והיום נדבר על אחד מהנושאים הכי חשובים בטניס, שזה האחיזות שלנו. האחיזות שלנו יכולות להשפיע מאוד חזק על המשחק שלנו, והיום, אחרי שהרבה ביקשו ממני, אני אעשה לכם סדר בשיעור מסודר על אחיזות, אז תקשיבו עד סוף הסרטון, כי זה סופר מעניין, ויסדר לכם את עניין האחיזות אחת ולתמיד. ואני אמליץ לכם בסרטון הזה על אחיזות שהן מומלצות לכל חבטה, מה מומלץ ומה פחות מומלץ, אז שימו לב, להקשיב עד סוף הסרטון. כמובן חשוב להגיד שהאחיזה היא דבר אישי, והיא טיפה שונה בין שחקן לשחקן, תלוי מה הסגנון שלכם, מה סגנון המשחק, האם אתם שחקנים התקפיים, האם אתם שחקנים שאוהבים לחבוט עם הרבה ספין, או אולי פחות. אז כמובן שגם האחיזות שלכם יושפעו מכך. והאחיזה יכולה להיות אישית לכל שחקן, וחשוב שכל שחקן ימצא את האחיזה שהכי מתאימה לו. לפני שנתחיל להציג לכם את כל האחיזות, נציג לכם את מפת האחיזות לשחקן ימני ומפת האחיזות לשחקן שמאלי. פרק ראשון, אחיזה מספר 2, אחיזת קונטיננטל. האחיזה הראשונה שאתם צריכים להכיר היא אחיזת הסרב, והיא נקראת גם אחיזה מספר 2, ועכשיו אני אסביר לכם איך מגיעים אליה. אז שימו לב, אם אנחנו מחזיקים את המחבט בצורה כזאת, עם המסגרת לרצפה או עם הגידים לצד, אז הפס הראשון, זה יקרא אחיזה מספר 1, אנחנו לא משתמשים בה. אנחנו מסתכלים, כמובן, אם אנחנו ימניים, אנחנו מסתכלים לצד ימין. אני לוקח את האצבע הזאת, את הכרית שלה, ושם אותה על מספר 2 של הגריפ. ויש לי את אחיזת הסרב.